יום רביעי שאני במלון הכי גדול בעולם, ואני עכשיו בים. תראו, יש שם צלילה עם דגים, קרישים, מלא דברים. נכנס למים. איזה יפה כאן, אני מלא. אנחנו מחפשים... נטלע מהטלפון, נטלע. אנחנו עכשיו מחפשים כאן עקרבים. יש כאן אבנים, מה זה מגניבים? אבנים. תראו, איזה יפה. הנה, יש שם מלא אנשים. אז נגמר לי הזמן. וזהו. ויאללה ביי.